ריאות, נראות ובטיחות בחורף. למה זה חשוב? את מי רואים הכי טוב? מחזירי האור עשויים מחומרים מיוחדים, שכאשר שולחים אליהם בחשיכה קרן אור, הם מחזירים את האור ונראים כאילו הם עצמם זוהרים. בחורף, שלוש בעיות מרכזיות. 1. הריאות המוגבלת של הנהג. 2. הנראות הלקויה של הולכי הרגל. 3. רכב אינו יכול לעצור על המקום באופן מיידי. הריאות המוגבלת של הנהגים. הריאות המוגבלת של הנהג נגרמת בגלל מזג האוויר החורפי ושעות החשיכה הרבות. א. הגשם מקטין את שדה הראייה של הנהג. ככל שהגשם חזק יותר, הנהג רואה פחות. ב. העדים המצטברים על הצד הפנימי של השמשות מקטינים גם את יכולת הראייה של הנהג. הגשם מקטין את שדה הראייה של הנהג. הערפל עלול לגרום לחוסר ראות מוחלט. הנראות הלקויה של הולכי הרגל. בגלל תנאי מזג האוויר, הולכי הרגל מתנהגים בפזיזות בחורף ועלולים לא להקפיד על כללי החצייה הנכונה, ועלולים לחצות את הכביש כאשר יש תנועה מסוכנת. להולך הרגל אין פנסים, ועל כן הוא חייב לענוד מחזירי אור, אם ברצונו שהנהגים יבחינו בו מרחוק. עצירת הרכב לא יכולה להתבצע על המקום. בכביש חלק, מרחק הבלימה מתארך באופן משמעותי. מרחק בלימה הוא המרחק אשר הרכב צריך לעבור מהרגע שהנהג דחף את דוושת הבלם ועד לרגע העצירה המלאה של הרכב. מה עלינו לעשות בתור הולכי רגל? בעת חציית הכביש, העדיפו לחצות במעבר חצייה מואר ורחב. בשעות הלילה, קשה מאוד לעמוד באיזה מרחק כלי הרכב נמצא ובאיזה מהירות הוא נוסע. אם הבחנתם באורו של רכב, יש להמתין שיעבור ורק אז לחצות את הכביש. הצטיידו במחזירי אור. אלו יהפכו אתכם לבולטים יותר ויאפשרו לנהגים לראותכם. והכי חשוב, מוטב לאבד רגע מהחיים מאשר את החיים ברגע. ואת זה תמיד תזכרו.